יוסף לא דיבר, אני אדבר. כולם ישמעו את ישחק השלי. לא, אתה לא, אתה אימא. בוא, אני איתה. לא, תמיר, תמיר, תמיר. בבקשה, בוא. באו. למה זה חשוב לך להיכנס? חשוב לי? מישהו לא ראה, יראה. יכול זרק אותו. אנחנו חלמנו, לא חשבנו ככה. יש גזענות, יש אפליה, לא שומעים אותנו, לא סוברים אותנו. ככה רסתי. לא היה אף שוטר. לא היה אף שוטר. הנה, ככה מפתקת לסוף. כל בסדר, אני גיבורה. ירו בו בטייזר, תשמרו אותו, עזקו אותו בידיים, ברגליים. זורקים אותו על האספל פה, יוסף היה מוטל, כמו שאמא הרגע הרתה, אזוק, כפוף, רועד, אף שוטר לא היה פה. תודה, תודה, לא צריך את המים האלה, בבקשה, תודה. הבאתם לו לאוסף? הבאתם לו לשתות לאוסף? יש לכם ילדים, אני לא מאחלת לכם. רק תגידו לי את האמת, ואני מבקשת. לא ראיתם לי את הגופה. למה? אני לא שווה אולי בצבא שלי, הרסתם אותי. אני גמורה באמת. אתם לא יודעים, אני לא ישנת. אני מבקשת. אף הורים לא יסבול. לא תזרוקו אף אחד, כמו יוסף. תרחמו לילדים שלנו, תעשו שינוי. נזכה לשנה הבא. יהיה בקרוב צדק. את האימא הראשונה שמדברת? כן. איפה הילדיים? נרצח על ידי שוטר. יוסף סלמסה. נרצח על ידי שוטר. נרצח על ידי שוטר. עוד הביאת גם. נרצח על ידי שוטר. סלמון טאטה. נרצח על ידי שוטר. שלום. את יודעת אולי איפה גרה פרנוס? פרנוס? מה שלומך? עכשיו עברתם לפה, לא מזמן? אז מה זה נמכר? הוא נמכר אותו. אני עוד לפני שחודש, אני צריכה לעוף לחבר קודם שלו. בוקר טוב. בוקר טוב, שלום. שלום. יש להם זמן? אני אכן בונה. אכן. הנה, זה בונה. את מתגעגעת לאתיופיה? המון. המון? המון אני מתגעגעת. בכלל אני מסתערת. מה? קודם כל... עדיין אני עוד לא נכנסתי לישראל. את עוד לא מרגישה ישראלית? ייקח זמן. אני ארגיש כמו כולם, לא יתעללו בילדים שלנו, לא יהיה גזענות, אני ארגיש. אני פרנוס סלמסה, אמא שלי יוסף סלמסה. ילדתי 9 ילדים, תודה לאל יש לי עכשיו 5 ילדים, 4 נינו. אני הייתי במנימינה. אחרי אסון לא התמודדתי, אני בסקירות בו בפרדסקנה. מתי עליתם לארץ? 91. 31 שנה. כן, הייתי ברעיון יוסף, 3 חודש. אני מאמינה שמתחת למדים האלה אתם אנשים, אתם בני אדם, אתם לא רוצים להזיק לילדים. אתם לא רוצים לראות אמא ואבא בוכים על הילדים שלהם. אנחנו צריכים משטרה שהיא הוגנת, שהיא שוויונית. אז למה אנחנו כל הזמן במאבק על החיים שלנו? למה אנחנו צריכים לפחד? שהילדים שלנו יוצאים ולא חוזרים הביתה. אנחנו מפה נוסעים לספסל, איפה שהכל התרחש. נסיעה ממש של 5 דקות. שוטר, אלים, תוריד את המדים! שוטר, אלים, תוריד את המדים! תנסימו. 16 אמאות, פגשתי אותם, אם לא רוצים להוציא מילה. אבל אני, אנחנו נלחם, נעשה שינוי. היום יעשו לאוסף. מחר לאחרי. תזהר. עשיתם ספסל לזכרו? כן, בוא. גררו אותו משם, גררו אותו. מהספסל פה? כן, היה שבת. היה לי הרגשה רעה. אמרתי לי, יוסף, תשב, תחכה. הוא אמר לו, אמא, אני אצא לחברים. עכשיו הוא לא חזר. אני בחלון מסתכלת, מסתכלת. יוסף לא חוזר. יוסף החדוש הובילית ישבו כאן, השוטרים מגיעים, ושלוש שניות טייזר מופעל, יוסף צועק איה ונופל, מתמוטט. ראשון לשלישי אנחנו ננעץ את הדבר הזה במודעות של החברה הישראלית. הלאומי למאבק במינית משטרתית. אתה רואה? זה מאתיופיה. זה אינג'רה, ארוחת בוקר.
יאללה. אני, יש לי חלום. אני רוצה ככה לעשות... מסעדה? כן, בגרת השם. קפה אתיופי? כן. או. קראת את דבש? כן, בטח. קשה. תודה רבה. מה, בקפה? כמו סוכר. ככה, קצת. קצת, סיבילי, אבל לא ידעתי אף פעם ששמים דבש בקפה, אבל אני, מעכשיו אני אולי אתחיל לעשות את זה. יהיה לנו דבש, יהיה לנו... מתוק. כן. אנג'רה. אני לא יודע אפילו איך אוכלים את זה. אני לא יודע כלום, אני לא מכיר שום מאכל אתיופי, כלום. איפה אתה נמצא? פותחים. אוכלים. וואי, וואי. בבקשה. היום לאן הולכים? למשפט של סלמון טקה. אני בשבילה לחזק אותה, לשב איתה, יהיה צדק. היה לי חלום חזק אחרי חודש יוסף נפטר. הוא אומר לי, אמא, נהון ראית אותי, זורקו אותי, לא עשיתי כלום, נהון תאמיני בי? לא יקרה כמו אני קרא לי, תפתחי לי, תשמורי את הילדים. עכשיו את יודע מה אמרתי אלה, אני לא מבטרת. התחלתי ללחם, התחלתי כאילו לעשות צעד על לסוג. הלכנו ברגל, מי מן אמינה לירושלים, אני לא רואה בעיניים. כל ישראל, ילדים שלנו, סבלו ממסתרה. אני רואה אמא של סלמון, אולי מתאבק לי. ראית איך הוא יושב? רוצה, מול הורים? אפשר להתחיל בדיום? נא להפסיק. מה שאני מבקשת עד היום לילדים, לא להסתיר. תגידו להורים. מה שאתם עוברים, תגידו. למה? יוסף לא אמר לי כלום. במקום לגמגם, להגיד את האמת, להורים, למשפחה, לתת להם נחת. אנחנו איתכם, אתם איתנו, זה הכוח שלנו. נשמע, גור סרגיו. אהון גור סרגיו תנש. אהון ממש שעוד על גור הורים. אנצי יורדל. זהו. אז כמה תודה רבה. איש. אוי, תודה. כן. בוא, אני אחרי לך. אחרי, אין די הון לבית. זה חריף, אתה אוכל עם ג'רה? זה עשיתי מישהו, בן אדם, ככה שם אותה התינוקת, הבת שלי בדרך. זה מתה לך בת בדרך לארץ ישראל? כן, היא נפטרה לי. זה יוסף עשיתי, כמו עמד. למה אתם הראשונים שמדברים? תראי, אנחנו ראינו את הילד שלנו, כמו מת. יכול להיות ישו עוד ילדים, ככה זרקו אותם, אבל ההורים לא ראו. זה לא קל. להיות? זה לא קל. בשביל ילדים? ממש לא קל. מה את חושבת קרה? אני לא יודעת. כלום. אתה יודע מתי רצחו אותו? מתי זרקו אותו? מתי זרקו אותו? כן, רצחו אותו. שברו לו את הלב. הוא לא דיבר את הכאב. הגן עליי. מה את רוצה? שמי שעשה את זה ישלם את המחיר? כן, יגיד. יגיד, אני עשיתי, מגיע לו להיות בבית צוהר. למה? אם מישהו עשה, לא יעמיד לדין, אם ימשיכו. אם היה צדק של יוסף, לא היה קורא של יהודה, של סלמון. אנחנו רוצים, באנו, אמנו לעם ישראל, שילמתי מחיר בדרך, אני רוצה לחיות. אולי היום ישמעו אותי. יעשו שינוי, יגידו את האמת, לא יהרגו לנו את הילדים שלנו.